סרט, המשך סרטון לסרטון של גיא. עכשיו אני רוצה, תיתן לי, מה הסרטון הזה? למה אתה חושב שהוא סרטון מפליל? Iczo ricco fizzo, il fanciaro was faccia, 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 faccia. היום אל פנצ'ארו, זה דבר ראשון. דבר שני, עם כל הסיפור הזה, לפני 20 שנה רבותיי, לפני 20 שנה זה היה אני ואיציק, יכלנו לשתות, היום אני יכול לשתות, היום אני מחובר לקטטר, מי שלא יודע, אין לך קטטר כבר, זהו. הקטטר מחובר עוד לרגל. איך מחובר? כבר חיברו לי את הקטטר. עוד פעם עשו לך? בטח. למה? אני ככה, כי הכליות לא בסדר. אז אני לא יכול יותר לשתות בירה וזה, וגם לנסוע על 140-180. אתה מגדל כוסברה פטרוזיליה עכשיו? כן, בשביל יכול. זה יוריד לך את הקטטר. אז 100%, זה יוריד את הקטטר. נראה לי צריך לאכול דבק 3 שניות בשביל שיסתם. רגע, אתה מגדל לשימוש עצמי את הפטרוזיליה או ל... אז בבקשה, אתה יכול לצלם. בוא תראה לי איפה. אני אראה לך את הכל, הפטרוזיליה והכוסברה והכל. הכל בזכות מוטי מצרפי. קודם כל זה, בשנת שמיטה, זה לא על אדמה, זה לא על האדמה, זה על תבניות, יש השקיה, זה חסה, זה סלרי, זה פטרוזיליה, איזה חתיכת זה, ואני ככה לא לוקח כדורים מחדש. זה העשבים האלה, מה זה? לא, זה גם, זה אותו דבר, גם חסה, גם חסה. זה לשימוש עצמי או שזה... כן, זה הכל לשימוש עצמי, וזה כוסברה, תראה איזה יפה, כוסברה טעימה, כוסברה חבל על הזמן, אתה לא רוצה לטעום? כוסברה, אחלה כוסברה. זה בצל תימני. אמר לי, איך קוראים לו מוטי? אמר לי, הבצל הזה זה הדבר הכי חשוב שיש. הפטרוזיליה נראית על הפנים, תראה הפטרוזיליה, לא יודע, צהובה, ירוקה, לא יודע. אני צריך פטרוזיליה, אדון מוטי, זה בלי פטרוזיליה לא עובד. בואו נמשיך הלאה. עוד חסה. זה שום. זה שום. זה סלרי. נכון? סלרי. סלרי. קרפס, סליחה, קרפס, וזה ריחן. זהו, נועם, עזוב אותו. והדברים הטובים באמת איפה אתה מגדל? תקשיב, אני מתערב איתך שהוא לקח את הכדור. לא טוב, אני לא נוהג, מה אכפת לי, מותר לי לקחת איזה כדור שאני נושא, מה? יש לי נהג. החתן שלי נהג, אתה לא רוצה להיות נהג שלי. איזה כדור?